הסרט לוקח את ההזדמנות החגיגית ביותר של חיי יהודי, שכל יהודי כמעט מקיים אותה, בין שהוא דתי או לא, יושב בליל הסדר ומספרים את סיפור ההגדה. הסרט מבוסס לא על רק תיאור איך נראה ליל סדר ואיך שותים 4 כוסות ואיך מספרים את הסיפור, אלא דווקא על רעיון איך ילד שלא יודע שום דבר על זה, ילד ממוצע, אפילו לא יודעים אם הוא אמריקאי או ישראלי, ששואל את שאלות טיפשיות, וגם יש לו דמיון פרוע ומתאר כל הסיפורים שהוא שומע, את הסיפורים עם פרעה ומשה, איך שהוא רגיל לראות סרטי מערבונים וכל זה. והסרט בכוונה לא נעשה בסגנון תנ"כי, אלא בסגנון מאוד פרוע, מאוד של היום. וזה משתקף גם בסגנון של הסרט וגם כמובן במוזיקה של הסרט. והמשחק הזה בין ההיסטוריה היהודית הנצחית והפסח המכובד של ליל הסדר ובין המשחק הטלוויזיוני ההומוריסטי, זה בעצם הסרט. קודם כל, מי שמסתכל בסרט בדרך כלל בקושי יודע שיש מוזיקה. בדרך כלל התמונה כל כך סוגסטיבית, האדם כל כך רוצה לדעת מה קורה, שבדרך כלל בקושי שם לב. תנסו פעם לראות סרט בלי מוזיקה, במיוחד סרט באנימציה, אז התוצאה לגמרי מת. עכשיו, קודם כל טכנית איך עושים את זה. לרוב הסרטים קודם כל יש סרט, ואחר כך עושים מוזיקה לזה, בדיוק אומרים למלחין כמה לחבר, מה אורך הקטע, ואחר כך מקליטים, ואחר כך עורכים את זה על הסרט. בדרך כלל בסרט אנימציה זה הפוך, בדרך כלל כבר עושים את העבודה על המוזיקה, בגלל שהמוזיקה נותנת קצב ונותן אווירה, שהרבה יותר קל אחר כך לעשות את כל האנימציה על המוזיקה. בעצם המוזיקה של הסרט מורכבת מכמה אלמנטים מאוד שונים. יש חלקים שבכלל לא כתובים, רק אני הלתרתי אותם. כל מה שאתם תשמעו על עוגב, וזה אילתור שלי על העוגב של אימקה. כל מה שאתם תמצאו על הסינתטייזר, למשל, זה גם כן אילתור שלי, ועשיתי את זה ישר על הסרט. זאת אומרת, גם יש אפשרות להקרין את הסרט באולפן. אני מסתכל בסרט, ומנגן על הסינטי, מה שנקרא סינכרון, זאת אומרת בו זמנית עם הסרט, ואז אני עושה בדיוק לפי הקצב של הסרט. אז יש כל סוגי עבודה. כל הסרט נעשה בשיתוף פעולה מאוד הדוק עם כל הגורמים. כבר מראש תכננו ביחד איפה צריך מוזיקה, איזה קטע וכו'. ואחרי זה אני עבדתי בבית, כשאני תכננתי לקטע, סרט, מוזיקה, נתנו לי כבר את הוידאו בבית, ואני הקרנתי לעצמי את הוידאו, ועל הוידאו עשיתי את כל בדיוק את המוזיקה לפי תכנון מאוד מדויק, שניות, על איזה תנועה של איזה נחש בא, איזה אפקט מוזיקלי. זה צריך להיות סופר מדויק. כל המשחקים האלה, אני צריך לדעת בדיוק, כשיש נחש אחד, אתם תשמעו במוזיקה נחש אחד, וכשיש שניים, אז תשמעו שניים. אני מבינה שכתבת מוסיקה גם לקטעים שעדיין לא צולמו, ולא ראית אותם בווידאו. כך שבעצם היה עליך גם למצוא השראה למוסיקה מתוך הדמיון שלך. בעצם רק הקטעים של העוגב עשיתי רק לפי הדמיון הפנימי שלי ולא לפי הסרט. מה זה הדמיון הפנימי? דמיון הפנימי שאומרים לי, תעשה איזה מוזיקה פסטורלית לסנה, אז אני יודע, והוא מסבירים לי שרוצים לעשות איזה אש, איזה אפקט של אש, אז אני עשיתי טרילות על העוגב, שעל זה אפשר יהיה לעשות יפה את האש של הדבר. כאן עבודה הפוכה, שהדמיון שלי משפיע על הסרט, אבל לרוב זה באמת כבר הפוך. אנחנו מגיעים בעצם לעיקר תוכניתנו לסוויטה, ונשאלת השאלה איך עושים סוויטה מתוך מוסיקה שכבר נמצאת על פסקול הסרט.
אני הוצאתי עוד פעם את ההקלטה המקורית של הסרט, וערכתי את זה למעין סוויטה שעכשיו תעמוד בפני עצמה, ולא זקוקה בעצם לתמונה. בכל זאת אני מקווה שאתם שומעים אותה, אתם יכולים לראות פחות או יותר מה קורה בסרט. לסוויטה אני קראתי אגדה של פלסטלינה, בגלל שהקהל שלא רואה את הסרט, רק שומע את המוזיקה, צריך לתאר לא את ליל הסדר, אם הייתי קורא לי רק אגדה של אגדה, אפשר לתאר את הסרט. ככה מתארים משהו, איך יכול להיראות אגדת פסח בליל הסדר עם פלסטלינה, וזה באמת נותן את האופי והממד של המוזיקה. בצלילים אלה נפתח פרקה הראשון של הסוויטה, תרועה ודמות הילד. מהו הפרק השני? הקטע השני, אברהם ותרח, וזה עשוי לפי המדרש היפה שאברהם היה עוזר לאבא שלו בחנות פסלים של אבא שלו, ואיך הוא שובר את הפסילים, ואחר תרח צועק עליו, הוא אומר, מה אתה שובר את הפסלים שלי? אז הוא אומר, אני לא שברתי, זה הפסילים הגדולים ששברו את הקטנים. תספר לי סיפורים, הם לא יודעים בכלל לזוז. אם לא יודעים לעשות את זה, אז מה אתם משתחווים להם? הסיפור הזה הם עשו נורא יפה בסרט, אברהם יושב לפני איזה קופה, כמו בסופרמרקט וכל זה, דווקא עשו את זה מאוד סגנון של היום, וזה דווקא, ההומור הזה, זה מתבטא מאוד נדמה לי יפה בקטע, קצת המסתורין של עבודה זרה, עם הקונטרבס סולו בהתחלה, ואחר כך איזה מין טנגו של העלילה שמתקדמת. זה הפרק השני. הפרק השלישי זה קטע פשוט על עוגב, על הסנה שרואים את מין פסטורלה כזאת שרואים משה מרחוק, אבל לא יודעים מי זה בכלל, יש שם כבשים ויש קצת אש, זה קטע מאוד יפה וזה מאוד מתאים לקטע של עוגב, או להפך. הקטע הרביעית, קראנו לזה קרב הנחשים בארמון פרעה, וזה מתחיל בזה שמשה ואהרון נכנסים אצל פרעה, בהתחלה כמובן נהנים בשלילה, אחרי זה הם מביאים את הנחשים, ואחר כך הנחשים בולים את הנחשים של אצטדיוני פרעה עושים, וכל הקטע הזה, המוזיקה הולכת לגמרי צמוד, כל נחש יש לו בדיוק הכלי שלו, וכאשר שני נחשים נלחמים, אז זה מוטיב שעובר מאקסילופון לחצוצרה בחזרה, וזה הולך ומתעצם. בהתחלה יש המוטיב של בס קלרינט שמייצג את משה ואת התשובה השלילית של פרעה, זה קסילופונים, ובסוף הקטע של משה חוזר ומתגבר יותר כבר בחצוצרה, ובזה נגמר הפרק על הנחשים. הפרק החמישי זה 10 המכות. 8 המכות על הסינטי ו2 מכות אחרונות על עוגב. וזה עשוי בצורה כזאת של באמת 1000
יפה אפקטים של הומור בסרט, ולזה היה ממש תענוג לעשות מוזיקה, בגלל שבאמת לתת עולם של צפרדעים, איך מתרבים על הבמה, איך הם עולים על הפסלים של הארמון, זה באמת, לזה רק הסינטי יכול לתת את האופי המיוחד, ואיך הם כולם מתגרדים כאשר באים הקינים, ומצאתי איזה רגיסטר של עוגב שנותן איזה צליל כזה, כן. הפרק השישי, קרב יום. כאן הסרט קצת משנה את הסגנון שלו. במקום הסגנון ההומוריסטי, בא איזה סגנון יותר מרוע, קצת יותר היסטורי, ועושה לתת את הרושם שזה קורה בכל דור ודור. אז ביקשו שם מוזיקה גם כן קצת שונה, אז אני עשיתי מין פנטזיה על המנגינה הידוע קרב יום. הפרק השביעי ושמיני, שהם ממש מיניאטורות, זה קטע קטן על הסינטי, על אפיקומן, כאשר הילד בסוף מוצא את האפיקומן, יש איזו מוזיקה כזאת קצת סוכריה לאפיקומן שלו, ואחר כך יש עוד קטע קטן גם על הסינטי, כאשר הוא כבר מאוד עייף ורוצה לישון, קיבל את המתנות ואומר, אני עייף. וזה בעצם הסוף הסרט. מה שנשאר כפרק תשיעי ואחרון זה החזרה על שני הפרקים הראשונים, אבל בסדר הפוך. זה מתחיל עם המוטיב של הילד ומסתיים במוטיב מה שקראנו טרואה שפתח את הסרט, וקראנו איזה כותרות בגלל שבעצם על זה רואים את הכותרות מי יעשה את הסרט, מי יעשה את המוזיקה וכל זה, וזה בעצם סוגר בצורה סימטרית את הסרט. נשמעת את הסוויטה אגדה של פלסטלינה מאת אנדרי היידו במלואה, והמלחין יקדים ויאמר בקולו את שמו של כל פרק ופרק. טרואה ודמות הילד. אברהם ותרח.
סנה בוער. קרב נחשים בארמון פרעה. עשרת המכות. דם, צפרדע,
קינים, הרוב, דבר, שכין, ברד, הרבה, חושך ובכורות. קרב יום. מציאת האפיקומן,
סוף הלילה.